ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם סיפורים על התרבות הגיאורגית. התרבות הגיאורגית, תרבותם של האנשים הגיאורגים שפעם נקראו גרוזינים, היום הם מכבדים את עצמם יותר וקוראים לעצמם גיאורגים. משום שהם אינם רוצים לקבל יותר את הסטיגמה הזאת שהטילו עליהם הסובייטים כשהם קראו למדינה שלהם גרוזיה ולא גיאורגיה. כנראה שהשם הזה אומר כבר התחלה מאוד מאוד מובנת למושג תרבות. כי שמו של אדם, שמה של מדינה, שמה של ארץ, שמה של חברה, שמה של קהילה, הוא עניין מאוד חשוב בתרבותם שלהם. התרבות הגיאורגית מלאה כל טוב, היא תרבות האוכל ותרבות היין ותרבות האירוח ותרבות קבלת האורחים הבלתי מתפשרת, והתרבות הזאת של מאחד אל השני ומאדם אל רעו, ואתה אומר לעצמך כל כך הרבה מערכות תרבות קיימות במסגרת הזאת, שלא לדבר כמובן על הספרות הגדולה או תיאור הנמר, הספר המהולל, ו אומנויות פלסטיות, והמוזיקה הקלאסית, והתיאטרון. כולם יחד מביאים לנו בעצם חידה גדולה, האם אפשר אי פעם לנצח תרבות? כנראה שלא. תרבות אי אפשר לנצח. במקרה הזה, הסובייטים ניסו בכל דרך לנצח את התרבות הגיאורגית, ואת הדרך העקשנית הזאת, הבלתי מתפשרת, להשיג את הטוב ביותר. אז אנחנו נביא לכם היום, גבירותיי ורבותיי, את החלק השני של הערב, סיפורה של התרבות הגיאורגית. יצא לי שבוע לפני האירוע הזה להיכנס למסעדה גיאורגית חדשה של מוריס ג'נשווילי, שהוא זמר יוצא מן הכלל, שהוא גם משתתף באירוע הזה, ואתה אומר לעצמך כל כך הרבה סוגים של אוכל, שאתה אומר כל מנה היא סוג של יצירה מדהימה, שאתה לא יודע בעצם ממה היא עשויה. הגיאורגים יודעים, כי הם בעצמם בשלנים, אבל כשאתה נכנס למסעדה הזאת, אתה מנחש ומנחש ומנחש, והטעמים אינסופיים. על הבמה כבר נמצאים האנשים שיביאו את הסיפור, שבתאי בירן, שהוא יושב ראש העמותה פיתוח וקידום והפצת התרבות הגיאורגית בישראל, כמובן של הקהילה היהודית הגיאורגית בישראל. נמצאים איתו גם איליה קקשווילי ודוד קקשווילי, אחים שהם שניהם רופאים, ירמה צור, מוריס ג'נשווילי, שוטה צפניאשווילי, וכל השווילי האלה, שלא תחשבו שזה סתם איזה תואר, פשוט זה בן של כל ה... התרבות היהודית שלנו בנויה על זה שהאדם הוא בנו של. אם הוא בן יוסף, אז הוא יוספיאן, אם אתה פרסי, יוספוב, אם אתה ארמני או מעבר לכך, אבל פה במקרה הזה זה יהיה יוסף שווילי. שווילי הוא בדיוק כמו האחרים שהיו בן של, שווילי הוא בן של. ויהיו איתנו גם הזמרים וכל מי שעושה את הערב המופלא הזה, סיפורה של של התרבות הגיאורגית, היהודית. בבקשה. שזפי קרפס בדווסקו לי תו חדר צדק איזה בוביירה שוסח ודר המסונת רוב שסמח לו בלת מצריכו שסזושי קדרגו לי חביכו המסונת רוב שסמח לו ולד מצריכו שסזושי קדרגו לי חביכו איך הכל אמרת? שם את אמרת ציטו שנשתחם קדה מרובה זרת מידה שנשרדי לי צמרובה המסונת רוב שסמח לו בלת מצויכו שסזושי קדרגו לי חביכו המסונת רוב שסמח לו בלת מצויכו
שסזושי גדרגו לי חביבות. Kucha, kucha, dubleps. Upro, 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 penetas. Mego baru am gustu vere gauke. Rase gauke peneta. Ech lako enda mertat gari bat. Uai, uega, zez, rotza shen verketa. דרס רום שני דבא דביס דחת הדגס תומי מיכה פנטה כדי ואת כך כולה מרתת ואי וגר חדה מסוס רוצה שני ורחדה דרס רום שמי אכסר דביס דחת הדגס תומו מסמנטה תומו מסמנטה נטע. תודה רבה. אירמה. כן, יוסי, טוב, מה נשמע? את לוקחת אנשים, את לוקחת אנשים שבאים יחד איתך ומראה להם את גיאורגיה. כן, נכון. אם אני עכשיו נוסע לגיאורגיה, מה את מראה לי דבר ראשון? וואו, אני לוקחת אותך קודם לבית ילדותי בווני. מתחילים מהשורשים, לא? אבל מה? גם לקולאשי אי אפשר שלא, ירושלים, כמו שציפי אמרה. כשאנחנו עלינו לארץ, בשנת 72, משפחה, 12 ילדים, שמואל ולילה חונדשווילי, הבית שלנו מיד נהפך למתנס שכונתי. מה זה מתנס? אמא שלי הייתה מערכת, ואבא שלי היה מכין את היין הגיאורגי המסורתי, וגדלנו לתוך, זאת אומרת, כחוט שני, מה? הרגו אותנו, בתוך הקהילה הישראלית. עכשיו, מצד אחד, רצינו להיות ישראלים, ודי אפילו בילדותנו קצת, אני לא אומרת, התביישנו, אבל הרבה עברו את חבלי הלידה שלי להיות ישראלית, שגאה להיות יהודיה גיאורגית, שירים יד מי שיגיד שהוא לא מזדהה איתי כך, והתחלנו פשוט לנבור במסע הזה של להיות ישראלית ולאהוב את גיאורגיה, ולא להתבייש. והבית שלנו היה בית עשיר בפולקלור הזה. את יודעת מה, קחי אותי עכשיו לסיור באוצרות התרבות של גיאורגיה. וואו, אוצרות התרבות. ארבעה, חמישה כאלה. עושר, עושר תרבותי כזה שהוא ניזון מכל התחומים. קחי אותי למקומות. לאן אני נכנס עכשיו? לאן אתה נכנס? קודם כל נכנס לך לבית, המערך. התרבות הגיאורגית סביב השולחן, מנהגי השולחן, הגינונים, המאכלים, הפולקלור, המוסיקה. מכל קצוות הקשת אוהבים לראות את התרבות והשולחן שלנו. אם אני אקח אותך למסע, אני רציתי פשוט לספר את הסיפור ככה, שבמסע הזמן, איך הילדות שלי עיצבה בעצם את מה שאני עוסקת היום, לקדם, לשמר, בתוך הישראליות, את היהדות הגיאורגית שכולנו גאים להשתייך אליה, כי היא כל כך עשירה, והיא כל כך ארוגה, ארוגה מלשון לאירוק, אשתי וערב, ארוגה בתוך הישראליות שיש לנו באמת, אנחנו לא יכולים לשכוח את העבר שלנו, אבל אנחנו מאוד מאוד גאים להיות קודם כל ישראלים ציונים. מהו הדבר שאני אסור לי לפספס בטיול הבא לגיאורגיה? וואו, אז ככה, אז אתה מתחש... דבר אחד, אחד, לא את הבית שלך, תעזבי את הבית שלך. זה טיולי שורשים, אבל בהחלט... אני אין לי שורשים בגיאורגיה, אני רוצה עכשיו לבוא... אתה היית בגיאורגיה, יוסי? עוד לא, אז אני אומר לך, תני לי עכשיו... אז את הסיור, סיור מסע שורשים שלוקחנו כמעט כמאה איש במשלחת, התחלנו בתביליסי, עיר הבירה, שחובה לבקר בה. סיירנו לאורך כל החבל ארץ של קחטי, איפה שמכינים את היין, ואת הכרמים המפוארים, וכמובן התרבות העשירה של שם. עיר בירת התרבות זה טביליסי, וסיימנו אותה בבטומי שעיר קייט ונופש. לאורך כל הנסיעה במשך 8 ימים, עצרנו בערים כמו קולאשי ווואני ובורג'ומי וקוטאיסי, והגענו לבטומי וסיימנו בטביליסי. אירמה. לא סיפרתי את הסיפור, אני אבל... עכשיו, אני פונה עכשיו לשני הרופאים, לדוד ולאלי. אני מתחיל איתך, דוד. דוד. איך אתה מגיע לישראל? הרי אתה התמחית שם, בעצם היית סטודנט שם, בגיאורגיה. למדת שם את תחילת הדרך ועשית את הדוקטורט שלך שם?
כן, ערב טוב לקהל, לכם, תודה על ההזמנה. אני למדתי באוניברסיטה. אני מוכרח להגיד לכם שעכשיו אני רואה מה זה התרבות הגיאורגית. אתם לא מפסיקים להגיד תודה. אתם, אני אומר לכם, אני עושה כאן המון ערבים, ובשכל הערבים אף פעם לא אמרו לי תודה. עולים, מספרים, וזה... אבל זה, עכשיו אני מבין שזה לא אחד עושה את זה, זה פשוט כל אחד עושה את זה. יפה, אהבתי. בבקשה. אני סיימתי לימודי רפואה באוניברסיטת רפואה בטביליסי, שהיא אוניברסיטה מרכזית בגיאורגיה. לא מעט אנשים יודעים שגם בברית המועצות לשעבר, אסכולה גיאורגית הרפואית הייתה אחד החזקות. גם היום, שאתה מסתובב במדינה הגדולה הזאת, בהרבה מקומות אתה פוגש אנשים שהם יוצאי גיאורגיה, והם בעמדות מאוד בכירות, מנהלי מחלקות, בתי חולים וכו'. אני לא יצא לעבוד בגיאורגיה, אחרי לימודים עשיתי עלייה, בעצם הייתי ראשון ממשפחה שלי שהגעתי לארץ, וזו הייתה תקופה שהיה צריך לעבור איזושהי תקופת מעבר. קראו אז קורס רופאים לאלה שלמדו בחול. הייתה קצת תקופה אחרת, הסתכלו קצת בספקנות באלה שלמדו בחול. היינו צריכים גם לעבור צבא, איזה קורס מזורז, לעבור קורס קצינים כמו כולם בארץ. אני סיימתי את המסלול כקצין לרפואה ושירתי ביחידות גם בשטחים. ולאחר מכן תקופת סטאז' אתה הלכת לאולפן במשך חודשיים, ופתאום אחרי חודשיים אתה לא רק מדבר עברית, אתה מדבר עברית באקצנט ישראלי שאף אחד לא יכול לדעת שאתה עולה חדש. איך עושים דבר כזה? לא להגזים, אבל זו הייתה תקופה ממש קצרה באולפן, חודשיים. אני חושב שמה שעזר לי שגרתי במשפחה, אצל משפחה, שילדים שם לא כל כך דיברו גיאורגית, אז נאלצתי לדבר איתם בעברית, אז זה עזר מאוד. ואתה נוסע להשתלמות בקנדה, ואתה עושה השתלמות שמעטים בעולם עושים השתלמות כזאת, ואתה מגיע כמומחה להפעלת רובוטים בארץ הזאת. הרפואה הרובוטית בישראל היום מפותחת, אבל היא עדיין בחיתולים, עדיין בתחילת הדרך. והנה אנשים כמו דוד, דוקטור דוד, מביאים לנו דבר שהוא פשוט פנטסטי. איך אתה עושה את זה? איך זה קורה כל כך מהר? אולי זה בגלל שאתה לא נשוי ויש לך זמן? אוטוטו, כן. זה לא הייתה כל כך תקופה קצרה, זה היה 5 שנים בארצות הברית וקנדה, וזה היה תחום חדש, ובהחלט בארץ זה היה תחום חדש. אבל לאט לאט זה מתפתח, כבר משנת 2009, זה כבר 6-7 שנים שאנחנו עובדים, ואני חושב שאנחנו הסתכלנו לתוצאות שלנו, שהן בהחלט תוצאות בקו אחד, עם מקומות מובילים בעולם. אני, אז... דיברנו על העניין הזה שיהודים עולים מכל העולם, כי שם הם היו יהודים, וכשהם מגיעים לארץ, הם הופכים להיות רוסים, או עיראקים, או גיאורגים. כתבתי ספר שנקרא איך עושים עיראקי. איך עושים עיראקי? לוקחים יהודי עיראקי, יהודי, שקראו לו כל החיים יהודי, מעלים אותו לארץ באופן אוטומטי, הוא נהיה עיראקי. עכשיו, אתה פה... מגיע לארץ בתור יהודי, והנה אתה מוצא את עצמך פתאום גיאורגי. אני חושב שלעדה גיאורגית מאפיינת נוסטלגיה הכי קשה או גדולה, תקרא איך שאתה רוצה. איפה שאנחנו לא נמצאים בעולם, יש חלק שתמיד נשאר איתנו. יש כל מיני סיפורים שאנחנו גדלנו בילדות, ואחד הסיפורים הידועים, סיפור של אטלף, שזה בעצם אכבר שהיה לו זהות עם ציפורים ורצה להיות ציפור. זה הטלף. הטלף, כן. בית. אז ביקש מאלוהים לתת לו כנפיים לעוף.
ואלוהים שמע, נתן לו כנפיים, אז הוא אף הצטרף לקבוצת ציפורים, אבל הם לא כל כך זיהו אותו. מה זה אכפר עם כנפיים? אחרי תקופה הוא נאלץ לחזור לחברים שלו, אבל גם הם לא כל כך זיהו אותו, כי לא ראו אף פעם אכפר עם כנפיים. אז הוא נשאר בעצם עם איזה פיצול זהות. לא אכפר ולא ציפור. גם וגם. אז אנחנו יהודים גיאורגים, אנחנו גם גיאורגים בלב וגם ישראלים. ציפור ממש מסמן אותנו. אלי, אתה האח של דוד, ואתם גדלים בבית של פיזיקאים. האבא פיזיקאי, הוא עובד, היום הוא עובד בטכניון בישראל, הוא עבד בטכניון. איך אתם מגיעים בכלל לרפואה? מה פתאום? קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותנו. אני הולך להשתמש בזה, אני מעכשיו כל פעם, ציפי, תודה רבה שבאת. באמת זה כבוד... מהדור הצעיר, אנחנו לא אומרים תודה כנראה. באמת זה כבוד גדול לשבת פה בין האנשים מכובדים. תודה רבה גם לקהל. אני אענה לך, אני בעצם לא זוכר איך בחרתי תחום רפואה, אני זוכר שתמיד רציתי להיות כירורג. שמאוד אהבתי לעבוד בידיים מגיל קטן, לתקן כל מיני דברים, ובעצם זה היה חלום שלי לא להיות רופא, אלא להיות כירורג. ואחר כך אני הקלתי שאני גם רופא, אחרי שהחלטתי להיות כירורג. זה התשובה. ומה אתה מקבל מההורים? איזה יסודות אתה מקבל מההורים שלך? ההורים שלי, אני חושב שהם דוגמה מאוד קלאסי, מה שמאפן בעצם לכל ההורים נורמליים, וגם רוב ההורים מגיאורגיה. אני חושב שלאן שהגענו היום, אני ודוד, אני אולי קרוב ל-100% השקעה של ההורים שלנו. אני זוכר שאבא ואמא עשו הכל בשביל זה שאנחנו נגיע לאן שהגענו. הרבה פעמים ויתרו על הפינוקים שלהם ועבדו 24 שעות ותמכו בנו, ואני חושב שזה הזמן להגיד להם תודה. אני פונה אליך, דוד פפאיה. אני חושב שדוד זה השם הכי פופולרי בעדה הזאת. כמעט כל אחד קוראים לו דוד. אני לא יודע, השנה, בוא נגיד, בעלייה הזאת של שנות ה-90, לא החליפו את השמות לאנשים. בכל זאת נתנו להם את הצ'אנס. כן, אתה גרישה, אז נשארת גרישה, אלכס נשאר אלכס, טניה נשארה טניה, והכל בסדר. כשהעלייה שלי הגיעה לארץ, אם היית סלח, קראו לך משה, ואם היית אליאס, קראו לך אלי, ובמקרה שלך זה נכון. ואם היית ויקטוריה, אז נהיית יהודית, ואם היית ג'וליאט, אז היית קרמלה. מספרים על ילד אחד שהלך לקיבוץ, וקראו לו סלח. אז המדריכה בקיבוץ אמרה, מעכשיו אתה משה. אז הוא חזר הביתה ואמר, אמא, עכשיו קוראים לי משה. אז היא אומרת לו, איך יכול להיות? יש לך אח משה. עכשיו, זה היה הבלבול הגדול, אבל דוד, אני חושב, בכל משפחה יש לכם איזה דוד אחד. דוד, אתה אלוף הארץ בהאבקות בסגנון יווני. מה אתה פתאום הולך להיות עורך דין? זה הרי מטורף. עכשיו, אתם מסתכלים על בן אדם שעשה לגבי את התרבות העקשנות הגיאורגית. יש לי עקשן אחד שאני מכיר, זה שבתאי. שבתאי, אני אומר לו, שבתאי, השנה אולי לא נעשה כבר עוד אירוע. אין דבר כזה, אנחנו כל שנה כבר עושים אירוע. עכשיו אתה לא יכול, אני יכול להתווכח עם שבתאי 10 פעמים, 7 פעמים, 8,000 פעמים, לא, הוא עקשן. יש משהו בעקשנות הגיאורגית הזאת. תן לי רגע אחת את הסיפור הקצר הזה של חייך. אתה מגיע לארץ כילד בן 6, אתה מתגייס לצבא, אתה מתנדב כספורטאי מצטיין, אתה מתנדב דווקא לעזוב את הספורטאי מצטיין והולך להיות חבלן, אדם שמתעסק בחומרי נפץ, כן? ומשם אתה מבין שזה שלפניך בג'וב הזה התפוצץ, ואף אחד לא רצה להיכנס לג'וב הזה. והנה, אחרי שכבר אתה כבר לוקח את הג'וב הזה, אתה נפצע קשה מאוד.
ואתה הרבה זמן בבית חולים, ואף אחד עכשיו אומר, אני לא לוקח את הג'וב של דוד הזה, של דוד פפאיה הזה, אם הוא כבר, גם הוא נפצע, אז גמרנו, לא לוקחים. ואז דוד פפאיה חוזר פצוע ליחידה, הוא מתעקש לחזור לתפקיד הזה. זאת עקשנות גיאורגית. תודה, תודה לכם. טוב, קודם כל באמת אני חייב, כמו חבריי פה לפאנל, להודות לקהל הזה שהגיע לפה, זה לא דבר מובן מאליו, ממש לא, מחיאות הכפיים הם שלכם. וברשותך, יוסי, אני רק אקדים ואומר שאתה פה רואה איזשהו פסיפס אנושי, בהחלט משובח, אבל הוא רק קצה קצהו של ההון האנושי המשובח שיש לנו בעדה, ואני מאוד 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 גאה להשתייך לעדה המפוארת שלנו. ואני רוצה להגיד לך שבעניין של העקשנות, אני לא הייתי בוחר במילה הזו דווקא, אני דווקא הייתי בוחר במילה אחרת, נחישות. גדול. מה לעשות, זה המקצוע שלי, לברור את המילים, לא? אז כן, נחישות, זו תכונה שהיא בהחלט מאפיינת את העדה שלנו, ואני חושב שמתוך שלל הסיפורים שכרגע שמענו, יש עוד איזשהו חוט שמקשר בין כולם, וזה העניין של הציונות. וציונות רבותיי לא כמס שפתיים ולא כשפה אל החוץ, אלא ציונות דה פקטו, במס, בהקרבה, והתחילו לספר כמובן על 18 משפחות, שאני קורא להם חי המשפחות, והמשך כך לאורך הדורות, ואני לא אמנה את כל הסיפורים כאן, והסיפור שלי למעשה הוא ביטוי לאותם ערכים של נחישות וציונות. הסיפור בקצרה, עד כמה שאפשר. אני למעשה הגעתי לישראל בשנת 1973, בהיותי אפילו עוד לא בן שש, יחד עם אבי עליו השלום מיכאל פפיאשווילי, זכרונו לברכה, ויחד עם אמי שתיבדל לחיים ארוכים, חווה טטרואשווילי מיכאלי לימים. ויחד עם אחותי הקטנה, כך הגענו לארץ בשנת 73, התגוררנו 4 שנים באשקלון, לאחר מכן עברנו לבת ים, ועד היום אני גר שם. ושם, שהגעתי לבת ים, אחד האנשים הראשונים שלמעשה הכרתי, היה בחור בשם סמיון סמיונוב, שהוא חבר ילדות שלי, והוא עד היום חבר, והוא זה שלמעשה חשף אותי לספורט ההיאבקות. ועם הזמן, ודי מהר, אני מוכרח לומר, עליתי בסולם הדרכות הספורטיבי, מה שנקרא, וזכיתי באליפויות ישראל וכולי, והגעתי גם לתחרויות בינלאומיות, אם זה בארץ, אם זה בחול, מקום שלישי באירופה, סגן אלוף עולם, מקום חמישי באירופה בבוגרים, הישגים שבהחלט, ששוב, הם דורשים המון המון נחישות. מי שספורטאי, ואני חושב שיש פה הרבה בקהל הזה, כי גיאורגי, מה לעשות, תבוע בהם ספורט. תקפוץ לצבא. זבולון, גם ספורטאי, שעבר. אני בטוח שבנפשו לפחות הוא ספורטאי. תקפוץ לרגע לצבא. אני אקפוץ לצבא. ובכן, לאחר שזכיתי בתארים מכובדים, ברמה הבינלאומית, הצבא למעשה במסגרת המכסה שהוא מעניק למשרד הספורט, העניק לי את האפשרות להיות מוכר כספורטאי מצטיין, מה שאומר שאני יכול למעשה להתמקד ולהתמסר לספורט כדי לייצג ולהמשיך את מדינת ישראל ברחבי העולם. ומשכך אני למעשה פטור מלעשות צבא משמעותי, מה שאנחנו מכנים. דוד, מי מכניס לך למוח להיות, איך נקרא הג'וב הזה בצבא? אז זהו, זה נקרא ככה. התפקיד הזה נקרא בוחן תחמושת. עכשיו אני רוצה להסביר. הייתי בוחן תחמושת למעשה בנחל סורק, מותר להגיד את זה, שבהתחלה הזה הייתי בוחן תחמושת מרחבי, שזה תפקיד פנטסטי שרק אפשר היה לדמיין, זה לעשות ביקורות בכל מרחב מרכז. הייתי פשוט הולך עם נהג, עם מילואימניקים שהם היו מלווים אותי. עובר מפצצה לפצצה. כן, ועושה, כן, בחינות ומאשר, לא מאשר וכו'. ואז מה שקרה זה, שהרגשתי שאין בי את המיצוי המקסימלי, ונודע לי שיש איזשהו תפקיד שמיותם כבר מזה למעלה משנה, כי איש לא מוכן להתקרב אליו. מהסיבה הפשוטה, שמי שמילא את התפקיד הזה לפני כן, האחרון, אני רוצה לעשות רגע אחד קלוז-אפ על סיטואציה. כן. אתה עומד מול פצצה.
אכן. או מול מוקש, או מול כל תחמושת שאתה צריך לפרק ולבחון אותה, מה עובר על בן אדם שיודע שתוך שנייה זה עומד להתפוצץ לך מול הפרצוף ואין לך חיים יותר, אתה תהפוך להיות אפר ואפר. מה קורה? תשתף אותם. תשמע, אז אני אגיד לך ככה, מאחר ואני חונכתי על ידי אמי ואבי, זכרון לברכה, שהדבר היחידי שאני צריך לפחד ממנו זה הפחד עצמו, אז פחד לא קיים שם. מה שיש כן זה כמובן דריכות ותחושת אחריות כבדה. לא רק לגבי עצמך כמובן, אלא לגבי גם סובבים אותך. עכשיו, צריך להבין שמדובר לא בתחמושת שהיא רגילה, במהותה היא תחמושת שיש בה חשד שהיא פגומה, שהיא לא תקינה, ויש חשש מאוד גדול כמובן שהיא גם תתפוצץ, כפי שבאמת זה קרה. מה קורה ביום הזה שאתה מתפוצץ יחד איתה? אוקיי. אז מה שקורה זה שזה התחיל במסגרת של סדרת בדיקות שביצעתי, שבסופם התברר שתחמושת שהייתה בצבא שלנו עוד משנת 65 מטענים שהגיעו מבריטניה בזמנו, עשיתי בדיקות והתברר כמובן שהתחמושת הזאת פגומה, צריך להשמיד אותה. ברגע שאני מחליט שהיא פגומה, אני צריך גם להשמיד אותה. וקריתי לעצמי פשוטו כמשמעו את הבור שכמעט גם מצתי בו. באותו בור למעשה, על פי הנחיה שלי, החיילים שכמובן השירתו לצידי, הניחו לשם מטען בסדר גודל של כ-20 קילו של חומר נפץ. וכעניין שבשגרה הגעתי כדי להפעיל את המטען ולפוצץ את המטענים האלה. ואני מפעיל, והאוזן שלי כבר, האוזן המקצועית שלי כבר, כשאני כבר פונה להסתובב כדי לצאת מהבור וללכת לבונקר ושם, משם לראות את הפיצוץ, אני שומע באלפיות השנייה את הרחש הזה המיוחד שמשהו לא בסדר בפתיל שהפעלתי. ואינסטינקטיבית אתה מנסה כמובן לנטרל את הפתיל משרשרת המטענים שמונחת שם. כל מה שאתה מתאר זה בדיוק חלקיק שנייה. חלקיקי שניות, ממש כך, חלקיקי שניות. ואז מה? וכמובן הראה הפיצוץ, פיצוץ עצום. לאיזה מרחק עפת? אני מעריך שמשהו כמו 5 מטר לפחות. כאשר המזל שלי, אגב, המזל שלי היה שלא הספקתי לצאת מהבור. למי שלא מכיר קצת את הנושא, יש מה שנקרא גל דטונציה, שלמעשה עדף או הלם, שהוא עולה בצורה של פטריה. ומאחר ולא יצאתי עדיין מהבור, הייתי למעשה מתחת לפטריה, מתחת לאפקט המקסימלי. כמו לשחות מתחת למערבולת במים. משהו כזה. כמה זמן היית בית חולים? 7 שבועות בתל השומר. כאשר הפנים האלה שאתם רואים פה, כמובן, זה פנים מודל 87, אני קורא לזה. אשתך מכירה אותך? בדרך כלל, על אף שלפעמים עושה סימנים שלא, כי היא לא רואה אותי הרבה בבית. אבל זה, מה לעשות, זה בא כנראה עם הדברים שאני עושה. דוד פפאיה. תודה רבה. להקת קולן, בבקשה. מחוטוטה שבת מיאנו ביטואן קווייסט אירם קולי דמיד ארדיאנו הרלי הרללו היי היי הרללו ג'אן גוגלי גוגלי גוגו גוגו ארדרה גוגונה ג'אן פדרה גוגונה גוגו ארדרה גוגונה ג'אן פדרה גוגונה שים שלום טובה וברכה לך דושם הממלכה שים שלום טובה וברכה עלינו ועל כל ישראל עמך הודו לשם כי טוב הודו לשם כי טוב כל הנשמתי הללויה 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 שם הממלכה לך ולך לך פלך לך דו שם הממלכה כי לא נאה כי לא יאה כי לא נאה כי לא יאה כל הנשמתי הללויה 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 הללויה
הללויה, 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 הללויה. Samo uget mitse duhanshi Herz nach mari chapchat kuchi shema uta khoda dashi dashi harani harlalo hai hai harlalo chan gogli gogli gogo kono vardara dogona he chan padara dogona he kono vardara dogona he chan padara dogona he haleluya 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 להקת קולן. אני רוצה לקחת אתכם למשהו שאולי לא ראיתם מעולם. אני רוצה להביא אתכם לשיא גינס עולמי. בואו נתחיל לארגן את הבמה לקראת שיא גינס עולמי. יש לי שני רופאים פה על הבמה, יש לי אחד שמפוצץ פצצות על עצמו, יש אחד שאחראי לריקודים וקוריאוגרפיות, יש אחד שהולכת לטייל בכל העולם, לך תדע מה. יש אחד ששר, אבל הוא לא מזמר, נראה מה יהיה. והנה, אני עוד מעט אציג בפניכם את אחד מסיעי גיניס, שהוא גיאורגי, והוא עקשן גיאורגי. אני, בוא נגיד, 1.65 מטר, כי אנחנו הנמוכים, מה לעשות? אבל יש כאלה הרבה יותר גבוהים, 1.86 מטר. ב-1.86 מטר, הבן אדם הזה נכנס למינימום מקום, 38 סנטימטר על 48 סנטימטר. גבירותיי ורבותיי, קבלו את רומן קריכלי, בבקשה. היה רק חימום, עכשיו זה האקציה. הוא מוריד את הנעליים כי הם לא ייכנסו לקופסה הזאת. Thank you.
אני חייב להיכנס איתו שם לשם גם. אני חייב להיכנס איתו לשם. רומן, תעשה לי מקום. מתאים. רומן קריכלי אוי עכשיו נראה אם הוא יוכל לצאת מהארון זה פשוט בלתי אפשרי, אני בקושי נכנס הביתה. אני מקווה שאשתי לא תראה את זה, כי היא תגיד לי, תעשה כמו שרומן קריכלי עושה, תיכנס לקופסה ואל תצא. אני אומר לכם, זה... שבתאי וציפי, דברי סיום לפני שאני מעלה את הילדים לסיים את הערב הזה. מה את אומרת? את יושבת פה ואת אומרת, למה הלכתי להיות סגנית שרת החוץ? הייתי צריכה להיות שרת התרבות. חבל. נכון? עכשיו, במקום זה מירי תפסה לך את הכל והיא כל יום החדשות. תראי מה קורה. אני מפרגנת, אני נוסעת בעולם, שהיא תהנה פה עם השמאלנים. אין בעיה. אני יכולה להגיד לכם שכשהיינו ילדים, ההורים שלי לקחו אותי לטיול שורשים בגיאורגיה, ובאמת ראינו את כל המקומות שבהם הם גדלו, ואני אגיד לכם מה הזיכרון הכי חזק שלי משם, שאימא שלי פגשה את המורה שלה, והיא פשוט בכתה ואמרה, גרוזיה היא לא אותה גרוזיה בלי היהודים. והעצב העמוק הזה שהיה להם, מזה שנגדע כל היופי הזה, כל התרבות הזאת, כל הדבר המדהים הזה שיהדות גרוזיה, ואני עדיין אומרת גם גרוזיה, אני חושבת שזה הבהיר לי שני דברים. קודם כל, שהייתה אהבת אמת בין הגויים שם ליהודים, דבר שלא מכירים אותו בגלויות אחרות. והדבר השני שהוא לא פחות מדהים, זה אני חוזרת שוב לעניין הציוני. סבא שלי, סבא מיכאל, שיבדל לחיים טובים וארוכים, הוא חנך בית חדש, בית פאר של אותם ימים, זה היה בית עץ יפה כזה, וראינו אותו כשהיינו שם. וברגע שהם קיבלו את אישור העלייה לארץ, הוא אמר, אסף את כל הילדים ואמר להם, אנחנו עוזבים. וזה היה בית מאוד משוכלל, עם כל הקדמה הטכנולוגית שהגיעה לשם. המצב שם אפילו היה יותר מתקדם מבארץ באותם ימים. וכששאלו אותו, מיכאל, למה אתה עושה את זה? כל כך טוב לך פה, לא רודפים אתכם, אין פה אנטישמיות, אין כאן גזרות כלכליות, הכל כל כך טוב. אז הוא אמר לו בצורה פשוטה, כי ארץ ישראל היא הבית. ובשבילי המשפט הזה, כי ארץ ישראל היא הבית, זה המשפט שאני לוקחת מהמורשת המשפחתית שלנו, ואנחנו נשמור על הבית הזה, ואנחנו נגן עליו, גם מפני הסכנות בתוך הבית, גם מפני הסכנות מחוץ לבית. ותודה רבה. ציפי, עכשיו רק... אני מודה לך על ההזדמנות. רק תגידי, לי, רק תגידי לי את הפירוש של המילה חוטובלי, מה זה? זה אזור בגרוזיה כנראה. דוקטור אבשלום קור, פגשתי אותו לפני כמה דקות, הוא עשה כמה פעמים תוכניות על השם משפחה המיוחד הזה. אבא, אתה רוצה להסביר? אז זה כמו שרעבי וכמו בגדדי? אזור גיאוגרפי כנראה. אוקיי, דברי סיום, יושב ראש עמותת, העמותה לקידום והפצת התרבות הגיאורגית בישראל. אדוני היושב ראש, דבר. יוסי, ציינת, קודם כל תודה רבה לכל הקהל הנכבד שבא לכבד, זה השנה השלישית שאנחנו עושים את האירוע הזה, ואחד הסיבות שאמרת, שציינת יוסי, למה אני עקשן ורוצה, אני אפסיק לעשות את האירוע הזה כל מתי שאנחנו נתערב וכל מדינת ישראל תדע להעריך את העדה הגיאורגית המפוארת הזאת, שתרמה רבות לקידומה. אני מוכן להיות סוכן לכך. ואני
אני פשוט כאב לי דבר אבל, אחד. אבל איציק, אתה שלי... צריך להזמין אותי לארוחה שדיברנו עליה. כן. אתה הבטחת, יוסי, תקיים. מאיפה זה בא לי הרעיון? הבת שלי התחילה לעבוד במשרד עורכי דין. בתור סטאג'רית אז, עכשיו היא עורכת דין, יושבת פה בקהל, ושאלו אותה, מה אבא שלך עושה? אז היא ציינה, אבא שלי רואה חשבון. מה? יש בעדה הגיאורגית רואה חשבון? אז אני רוצה לציין לכולם, יש גם רואה חשבון, גם עורכי דין, גם אנשי ביטחון, גם חברי כנסת, יש לנו מכל המבחר, ואנחנו צריכים להראות כי העדה הגיאורגית נבחנת ונבחרת בכל התחומים עם מאוחדים, ואני רוצה לציין שהם לא רק נהגי מוניות, כמו שמצטייר או בעלי מקולות, יש לנו כל המבחר, כל עם ישראל שרואה את התוכנית הזאת, שיראה את הנבחרת המאוחדת, ויש לנו עוד נבחרת יותר מכובדת. אוקיי, ולסיום? ולסיום, אני רוצה להזמין את כבודת שר החוץ, סגנית שר החוץ, להעניק ליוסי מגן, תעודת מגן, הוקרה, כהוקרה על התוכניות, התוכנית השלישית, שאתה עוזר לנו להפיק ולהפיץ את התרבות שלנו. את צריכה לקחת מיקרופון. זו אחריות כבדה מאוד. יוסי, אתה חייב להחליף שם משפחה. יוסי. אני אלפישבילי. יוסי, כתוב כאן, ומוענקת לך חברות כבוד בעמותה של העדה הגיאורגית. אתה כבר גיאורגי. דוקטור של כבוד. אלפישבילי. תודה רבה. בוא נה, אני קם מחר בבוקר. אני אקרא לעצמי יוסף סטלין. גם הוא היה גיאורגי, לא? אני ממש מודה לכם. תודה רבה לדוד, ותודה רבה לשוטה, ותודה רבה לדוד, ותודה רבה לאירמה, ותודה רבה לאלי, ותודה רבה לבוריס, בוריס, בוריס, תראה מה קיבלתי. אתה אפילו, אתה גרוזיני, אבל אני לי יש גרוזיני עם תעודות. זה לא סתם, כן? תודה רבה לשבתאי, תודה רבה לציפי, תודה רבה לזבולו. תודה רבה לך יוסי, תודה רבה לך. ואני רוצה להזמין את הילדים שהם העתיד שלנו, לתת לנו את הריקוד לסיום. בבקשה. Na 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 na
Ciona naida, kinu elaida naida, kristina gatsiona naida, kinu elaida naida, alitira satuarela naida, kinu elaida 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 naida, kinu elaida